סיפורים חשובים, עובדות חשובות, שמעבירות דברים שלא קיבלנו בבית הספר. לא קיבלנו בתוכנית הלימודים, כשם שלא לימדו אותנו, גם בחינוך גבוה. נתתי הרצאות לפני מורות ומורים להיסטוריה. למה באמת היטלר היה נגד היהודים? מה הוא רצה מהם? מה הפריעו לו? אבל הדברים כתובים כאן במיין קאמפף. זה הספר יצא רק לאחרונה, התירו לתרגם מיין קאמפף לעברית, זה אסור כל השנים. אבל יש לי תרגום קודם יותר שיד ושם תרגם קטעים, להם היה מותר. היטלר טוען בספר שלו שהיהודים הם קומוניסטים. הם עשו את המהפכה ברוסיה. הם הרגו שם 30 מיליון רוסים, את כל האינטליגנציה, בצורה אכזרית ונוראה. ואת זה הם רוצים לעשות לכל העולם. הארץ הבאה בתור זה גרמניה. הם הקימו את המפלגה הקומוניסטית והסוציאליסטית הגרמנית, וזה נכון. אם אנחנו לא נתגבר עליהם עכשיו, הם יחסלו אותנו וישחטו גם כאן 20 מיליון איש את כל האינטליגנציה. וככה הם הלכו מארץ לארץ. כשבסופו של דבר האינטליגנטים היחידים, החכמים היחידים, יהיו רק היהודים. והוא חוזר על זה הרבה פעמים, שלא תהיה טעות. והוא צודק. את המהפכה ברוסיה עשו היהודים. את הצבא הרוסי בנה טרוצקי, שהיה גאון עצום. שונא ישראל שלא היה שני לו. הוא הקים את היפססקה עבריה, המחלקה היהודית של המפלגה הקומוניסטית, שחבריה הלשינו את האבא ואת האמא, את האח ואת הבן. מי שיש לו סידור או אפילו ספר ללימוד עברית, אני כבר לא מדבר על תפילין ומקווה, את הכל הם מחופשים לגרמנים, אבל הם לא גרמנים. הם יהודים וישארו גרמנים. אז אתם מבינים למה אסרו כאן לנהגם אותו וללמד את מה שהוא אומר? בדיוק כמו שכאן כולם שונאים את חוקי נירנברג, בלי שהם לא יודעים מה זה. יובר! נירנברג אמר שליהודי אסור להתחתן גויה, אז בטח שמי שמלמד כאן בכל בתי הספר זה גזענות. להגיד שיהודי שונה מגוי זה גזענות כאן במדינה הזאת, לצערי. נירנברג סך הכל העתיק מה שכתוב בתורה. וגנר סך הכל אמר מה שכתוב בתורה. יהודי זה יהודי. גם הוא מתחפש. גם הוא מתנצל. ישראל שחטא ישראל. אתם, הוא כותב, אנשים רחמנים. אנחנו אנשים אכזריים. אתם הורסים לנו את התרבות. כן, ככה כותב וגנר. ולכן כל הספר שלו מכוון כנגד המלחין מנדלסון, שאביו המיר את דתו, שהוא היה בן 5 התבלתו לנצרות. כותב לו, תשמע, אתה חושב שאם אתה מדבר גרמנית והתנצרת, נהיית גרמני? לא. השירה שלך היא בכיינית. המוזיקה שלך היא לא אותנטית. ואתה מרעיל לנו את התרבות, כי אנשים חושבים שזה מוזיקה גרמנית. מוזיקה גרמנית מלאה גאווה, ואתה לא יכול לעשות את זה. ולכן אתה נקרא אויב התרבות הגרמנית. אז הוא לא צודק? בטח צודק. בטח צודק. אתה בחרתנו מכל העמים, נכון. אנחנו ענבים, רחמנים, ביישנים, נכון, על זה גאוותנו. אז תבינו שהדברים לא קרו סתם. לא במקרה היו. התראות לא חסרו.